כביכול המשקיעים בשוק הנדלן הם עשירים מרושעים שלוקחים דירות מעם ישראל הרעב, והם לאחר שהם שודדים את ההיצע של הדירות, ההיצע שנשאר להמון העם הוא קטן יותר, והם גורמים לבעיה הזו. וזה כמובן שטות גמורה. לא עוד שזה שטות גמורה, המלחמה במשקיעים או הרעיון שהמשקיעים אחראים כאן על הצעות בשוק הנדלן, אני חושב שזו שיטה קלאסית של הפרד ומשול שהמדינה נוקטת בה. המדינה, הפוליטיקאים, הפקידים, במשך שנים רבות מאוד גרמו לבעיה הזו. כפי שאמרתי, לידי השליטה בקרקעות, רגולציה ודברים אחרים, אבל בגלל שהם רוצים לנקות את עצמה מאשמה, והם רוצים להפנות את זעם העם כלפי מישהו אחר, אז הם מציגים את המשקיעים, את העשירים המרושעים, בתור האויב של העם. העניין המשקיעים שצריך להאמין שהמשקיעים הם טובים לנו. המשקיעים בונים דירות ומזכירים אותם. שוק שכירות מתפקד, זה סבר סופר חשוב, סופר קריטי, בשוק הדיור. א', הוא מאפשר לאנשים שכרגע לא יכולים להרשות לעצמם לקנות דירה, כן לקבל שירותי דיור, כלומר שיהיה להם קורת גג, וב', יש אנשים שבאופן עקרוני לא רוצים לקנות דירה. הם אוהבים את הניידות, הם לא רוצים להתמודד עם העלויות של להחזיק דירה, הם רוצים גמישות, יש לאנשים שאולי יש בבעלותם דירה שלא נמצאת במקום שיש להם מקום עבודה, יש אלף סיבות למה שוק שכירות מתפקד, הוא דבר חשוב וקריטי ובריא. וככל שמשקיעים, משקיעים ובונים יותר דירות, ככה זה יותר טוב, כי זה מעלה באופן כללי את היצע הדירות, כן? את היצע, אם תרצה לקרוא לזה, שירותי הדיור בארץ. כי מה זה בסופו של דבר? גם על זה, גלעד, גם על זה שמחאה עכשיו, מדברים נגד בעלי הדירות, כאילו יש איזושהי התארגנות כזאת שבשתיקה או לא בשתיקה, להקפיץ את מחירי הסחירויות כמעט בכל הארץ. אתה אומר שזו שטות? תראה, זה שיש מגמה להעלות את מחירי הסחירות בארץ, זה לא שטות. צריך לזכור כמה דברים. דבר ראשון, מאחר שהיצע הדירות בארץ הוא קטן באופן מלאכותי, בגלל המדיניות של הממשלה, לבעלי הדירות, למשכירים, יש יותר כוח יחסית. מה שנקרא השוק של מוכרים, כן? אז א' צריך לזכור, כן, אנחנו נמצאים בשוק עם עודף ביקוש בשוק הדיור, מה שנותן כוח רב יחסית למשכירים. אם אתה רוצה שמחירי השכירות ירדו, ואתה רוצה שיהיה יותר כוח לעם ששוכר דירות, ופחות כוח לבעלי הדירות שמשכירים את הדירות, אז תאפשר בנייה של הרבה יותר דירות.